מה קורה אנשים, כאן בעוד פרק של סי גיימינג. אני הולך להראות לכם את 5 השחקנים שעשו את רוב הכסף בעולם רק מלשחק במחשב CSGO ובכל שאר סדרת הקונטר סטרייק. אוקיי, במקום 50 נמצא פלאש אשר הרוויח כ$148,477 רק ב-CSGO. תארו לכם כמה הוא עשה ב-1.6, שזה גם עוד $30,000-50,000. אוקיי, במקום רביעי נמצא אקזיסט, הוא הרוויח כ$151,277. הוא שחקן בניפ וגם הוא הרוויח מלא כסף מ-1.6 לפחות כך $30,000. במקום שלישי נמצא פרייברד שהרוויח בדיוק אותו סכום כמו אקזיסט, אך רק שהוא הרוויח $50,000 ב-CS 1.6. כל $151,000 הוא הרוויח מ-CSGO בלבד, והוא גם שחקן בקבוצת ניב והוא פשוט מדהים. שחקן מספר 2 הוא פורסט, הוא גם שחקן המזוקן בקבוצה שלו, בן 27, שהוא שחקן הכי טוב נראה לי אצלהם בקבוצה, נראה לי, והרוויח כ$190,000. פשוט $190,000, ואת רוב הכסף שלו הוא פשוט השקיע בקבוצות. הוא גם נחשב כשחקן ב-SK גיימינג ובפנאטיק. מדהים, הוא כל שנייה עובר קבוצה, זה כיף לו. השחקן במקום הראשון שהרוויח הכי כסף מ-CSGO ומ-CS 1.6, GetRight. הוא שחקן אדיר, הכי טוב לדעתי, לא יודע מה איתכם. הוא הרוויח יותר מ$100,000 רק ב-CSGO, בהרבה יותר מ$100,000. הוא שיחק ב-SK גיימינג, גם הוא שיחק בפנאטיק וניפ. הוא גם בין הטובים ביותר והרוויח עד כה $155,298 פלוס $100,000 ומעלה. תחשבו. אוקיי, זה היה סיום הסרטון שלי, אני מקווה שנהנתם, וכל הכישורים למטה של השחקנים וכל המידע עליהם נמצא בתחתית הסרטון בתיאור.